ברוך השם שלג, כולם שמחים, כולם צוהלים, לא רק הילדים. למה שלג כל כך משמח? פסוק, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. אם יעדימו כתולה, כצמר יהיו. בסדר. יש מקשים על זה, באשת חיל, כתוב הפוך. לא תירא לביתה משלג, ככל ביתה לבוא שנים. אז מה, עכשיו השלג הוא הרע והשנים זה הטוב. או גם, יש לפני כן, דרשה צמר ופשתים וטעס בחפץ קפיה. לא צריך ללמד אותנו שצמר ופשתים זה שעטנז, נכון? וגם, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. טרף? אלא זה בדיוק הסיפור של אשת חיל, שהיא יודעת להפוך את מה שהוא יצר רע בחוץ, אשת חיל הופכת אותו ליצר טוב בבית. כן, צמר ופשתים, בבית מקדש היו לוקחים אותם ועושים מהם בגדי כהן. בציצית זה כשר, אם אתה מפריד את זה זה כשר, יש דרכים שזה יכול להיות בסדר. אותו דבר, אנחנו אומרים, בבית המקדש היו לוקחים שש, תכלת, ארגמן, תולעת שני ובגדי הכהנים. ידעו לשלב, לקחת את הדברים שהם נראים בחוץ יצרה ולהפוך אותם ליצר טוב. זה מה שנקרא לעבוד את השם בשתי יצריך. במקומות שיש בהם קדושה, קידושין, או בית מקדש, יודעים לקחת את הזדונות ולהפוך אותם לזכויות. ולוואי נזכה.